הכביש. הולך תוהה בין הדרכים, רק חושב עליך ואיפה ינגן. עוד בבית הספר הוא הלך כבר על גדול, וככה הוא נדלק על רוק אנד רול. הסתובב עם להקות, ניגן בית, ככה הוא תפס את המסלול. למד מתקליטים והם הוציא את המילים. עכשיו האיש בן 50, היום הוא מתגלגל ושר. זה לעולם לא מאוחר לרוק אנד רול, זה לעולם לא מאוחר לרוק אנד רול. Hey!